Good to see you. French lockdown, I'll give you a hug. שקנים נשיקות פיוט, טובים דודיך מיין.
לריח שמניך טובים, שמן תורת שמך, על כן על עמות הרבותה. בושכני אחריך נרוצה, הביאני המלך הדרב. נגילה ונשמח הבח, נזכירה דודך מיין, משרים הרבותה. שחורה אני ונבה ונות ירושלים, כאוהלי כדר קריות שלמה. אל תראוני שאני שחרפורת, ששפדתי השמש, בני ימיני חרובי. שמוני נותרה את הקרמים, חרמי שלי לא נטרתי. הגדלי שאהבה נפשי, איכה תראה, איכה תרבית בצהריים, שלמה אהיה כיותיה על עדרי חבריך. אם לא תדעי לך היפה בנשים, צילך באופי הצון, וראי את גדיותייך על משכנות הרועים. לסוסתי בחווי פרעה, דמיתי רעייתי, נבו לחייך בתורים, צווארך חפרוזים. תורי זהב נעשה לך עם נקודות הכסף, עד שהמלך במסיבו דרדי נתן רחוב. צרו המוד עודי לי בין שדי העלי, אשכול הכובד עודי לי בחמי גדי. הנך יפה רעייתי, הנך יפה עיני חיונים, הנך יפה דודי אף נעים, אף ארצנו רעננה. קורות בתינו ארזים, ראיתנו ורודי. וחוץ אשתך גם לא יבוזו לי, הנהגך אביך אל בית אמי תלמדני, אשתך מעין הריקה מעזיז ולומי.
שמאלות תחת ראשי ומינות תחכי השפטתי אתכם בנות ירושלים מה תאירו ומה תעוררו את הארץ שנחרץ מי זאת עולה מן המדבר מתרפקת עבודה תחת התפוח אורתיך שמה שמה חיבתך אימך שמה חיבתך שמי שימני חכותם על יבך כחותם על זורך כי עזק המוות אהבה קשר חישול תנאה רשפי הרשפי אש של הבטיה מים רבים לא יוכלו לחבות את אהבה ולהראות לא ישפוה מי תן איש את כל הון ביתו באהבה עוד ימוזו לו אחות לנו קטנה ושגיים אלה מה נעשה לאחותינו ביום שידעו הבא אם חומה היא נבנה עליה תירת כסף ואם דלת ינצרו עליה לוח ארץ אני חומה ושדי כי מגדלות אז הייתי בעיניו כמוצאת שלום כרם היה לשלמה בבעל המון נתן את הכרם לנותרים איש יביא פריו אלף תעשר כרמי שלי לפניי האלף לך שלמה ומאתיים לנותרים את פריו היושבת בגנים חברים מקשיבים לקולך שירים ברך דודי ודמלך לצבי או לאופר האיילים על הרס השרים היושבת בגנים חברים מקשיבים לקולך השירים ריבון כל העולמים יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו ואמותינו שבזכות שיר השירים אשר קראנו ולמדנו שהוא קודש קודשים בזכות פסוקיו ובזכות תיבותיו ובזכות אותיותיו ובזכות נקודותיו ובזכות טעמה וצרופיו ורמזיו וסודותיו הקדושים הטהורים הנוראים היוצאים ממנו שתהיה שעה זו שעת רחמים שעת הקשבה שעת האזנה שעת אהבה שעת שלום ונקרא לך ותעננו נעתיר לך ותלענו ויהיה עולה לפניך קריאת ולימוד שיר השירים כאילו השגנו כל הסודות והנפלאות ונוראות אשר חתומים וסכומים בו בכל התנאיו ונזכה למקום שהנפשות הרוחות ונשמות נחצבות משם ומלא כל משאלות דיבנו לטובה ותהיה עם לבבינו ועם רעיפינו בעת מחשבותינו ועם ידינו בעת מעבדינו ותשלח ברכה הצלחה והרווחה בכל מעשי ידינו ומאפר עוניינינו תיקימנו מאשפות גלותינו תרוממנו ותשיב שכינתך לעיר קודשך במהרה בימינו אמן עמוד 15 בארץ אהבתים אהבתי
שבת בעולם שכולו קודש, כל באי עולם וכל העולם כולו. שבת עם הרב חנן היקר שאתה כולך טוהר, טוהר. פשוט יושבים לידך ומרגישים לב נקי וטהור ותודה, תודה, תודה. אתם לא יודעים כמה מרחוק הרב חנן מגיע כדי להיות פה איתנו. ואני רוצה לומר תודה על כל צד ועל כל פסיעה שלך. תודה רבה. אני גם רוצה לומר שזאת שבת פרשת צו. שמזכירה לנו את התמיד, את התמיד, שאפשר ללכת תמיד בדרכים ישרות, בדרכים קדושות, בדרכים אוהבות. וזאת גם שבת הגדול, שבדרך לפסח ומבשרת לנו אביב והתחדשות ושמחה וראשי חודשים. וזאת גם רמדאן וחגים ופסחה שאנחנו הולכים לקראתם כדי לעשות שמחה כפולה ומשולשת ומרובעת ומכופלת בעולם. וזאת גם שבת מיוחדת כי זאת השבת האחרונה שלנו. במקום היקר הזה שאירח אותנו בכל התפילות כבר הרבה זמן. אבל הדבר הכי מופלא בשבת הזאת זה שבת שזאת שבת הקלות של הילה ואדירה. וחשבתי מה הדבר שהקדוש ברוך הוא הכי מבקש לנו עם ישראל. ומה הוא הכי מבקש שנעשה במקום היפה הזה. וחשבתי על הפסוק מתהילים פי ד' נחשפה וגם קלטה נפשי לחצרות השם. ליבי ובשרי ירננו אל אל חי. גם ציפור מצאה בית ודרור כן לה. כשהמדרש שואל מה הדבר שהקדוש ברוך הוא הכי רוצה, הוא שואל, תסתכלו על בראשית, מה הדבר שהקדוש ברוך הוא מבקש? והמדרש מספר שהשמיים היו מוכנים כמו חופה, והארץ הייתה מוכנה כמו חופה, והקדוש ברוך הוא חיכה רק לדבר אחד, הוא חיכה לקלה. עד שהוא יכול היה לראות את הקלה ולומר ויחולו השמיים והארץ שהקלה נכנסה. לכן גם דוד המלך מסיים את תהילים ואומר קלו תפילות דוד בן ישי, שאומר אני כל מה שאני מבקש זה שתבוא קלה, שתבוא כנסת ישראל לעולם, נחשפה וגם קלטה נפשי, שכל העולם כולו מבקש בעולם שתהיה קלה. ועל אחת כמה וכמה כשיש שתיים. ברוך השם שזכינו, שבדרך לפסח ולאביב ולהתחדשות, ברוך השם שזכינו שבפרידה מהאולם הזה שבו התפללנו וקיווינו וביקשנו ושמחנו וחגגנו, ברוך השם שבשבת היקרה הזו בירושלים הקודש, אנחנו זוכות לראות ויחולו, ועוד ויחולו. אנחנו זוכות לראות נחשפה וגם קלטה נפשי. אנחנו זוכות להגיד קלו ולבקש על כל התפילות שלנו שתהיינה כמו קלות שנכנסות תחת החופה ועולות עד כיסא הכבוד ומבקשות את כל מה שיקר לנו, את מה שהכי יקר בחיים, משפחה ובית ואהבה ויחד. אז אנחנו ניקח כמה דקות להודות על הטוב הזה.
להניח רגליים על אדמת העיר הזו, עיר הקודש. להניח את הלב והנשמה והתפילה בתוך השמיים המתוחים, הגדולים, החופה של השבת, החופה של הקודש, החופה של הטוב, להיות מוקפים, מוקפות, משפחה, חברות, שמחה, אהבה, תקוות וברכות עד בלי די. ולבקש נחשפה וגם קלטה, גם קלטה נפשי לחצרות השם. ליבי ושרי רננו אל אל חי, גם ציפור מצאה בית, ודרור כן לה, שאפשר לעשות בעולם הזה בית, שבאנו לעשות בעולם הזה אהבה ושמחה וטוב וברכה. וניקח כמה דקות להודות על הידידות, להודות על האהבה, להודות על ויכולו קלה ועוד קלה, לקוות לכל הטוב ולבקש טוב לכולנו, לכל ישראל, לכל העולם כולו ולקלות האהובות היקרות. ניקח כמה דקות, כמה רגעים וניפגש אחר כך בידיד נפש בעמוד 19. Shoka da vela
Yeah.
אדוני כבוד שמו, נשתחוו לאדוני על הקודש, כל אדוני על המים, אל הבקורים, אדוני המים פרים, כל אדוני בכוח, כל אדוני נעדם, כל אדוני שובר הבזים, וישבר אדוני את הזומע בנון, כמו עגל לבנון וסיריון, כמו בן רמין, כל אדוני עוצר לחודש, כל אדוני יחיל מילה, יחיל אדוני מדבר קודש, כל אדוני יחולל הילות, ויחסוף ירוק ובחלום, כולו אומר כבוד, אדוני למבול ישר, וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו השלום. וילך אדוני, וילך גלה, Yeah.
לקראת קלות! Is washing.
נחשפה וגם קלטה נפשי לחצרות השם,
רבי ובשרי רננו אל אל חי, גם ציפור מצאה בית ודרור כלא. על המילים האלה מלמד המדרש, שמה שהקדוש ברוך הוא הכי הכי מבקש, זה שתבוא קלה לעולם. שקלה זה מלשון הכל, זה מלשון כלולות. וכשהעולם מצליח ומסכים להיות כלול זה בזה, להרגיש שהכל אחד, שכולנו אחד. קלה זה מלשון החלום הגדול של הקדוש ברוך הוא שהוא נחשף עלינו, נחשפה גם קלטה נפשי. זה החלום הגדול שדוד המלך שמבקש גם הוא, שבאמת אנחנו כולנו נצליח לאט לאסף אחד אחד, אחת אחת, ולהיות קלה. אבל זה לא מספיק. ורבי משה אלשיך הטורקי אומר, לאן צריך ללכת? נחשפה וגם קלטה נפשי לחצרות השם. בחצרות השם, אומר רבי משה אלשיך, זה הסוד הגדול. שאפשר היה לחשוב שהקדוש ברוך הוא רוצה שנגיע רק למקום אחד, רק לבית המקדש. אבל הקדוש ברוך הוא מבקש לנו שאנחנו נהיה שתולים בבית השם, בחצרות בית אלוהינו יפריחו. הוא מבקש שנהיה גם בחצרות, שנצא החוצה, אל המקום שיש בו גם חצץ, אל המקום שלפעמים אנשים גם יוצאים חוצץ, אל המקום שבו החיים מתרחשים, שנצא אל חוצות ירושלים. לכן נאמר, עוד ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים, שכל הרעיון זה לצאת, זה לבנות בית ועוד בית, שמחה ועוד שמחה, אהבה ועוד אהבה, חיים ועוד חיים, לבנות אותם פה במקום הזה. אני לא יכולה לחשוב על שבת יותר מופלאה מהשבת הזאת. אני רוצה לומר לכם, הילה ואדיר היקרות, שאתם זכיתם לבנות בית בירושלים עיר הקודש, ולבחור לבוא אל חצרות בית השם, ממש ולעשות נחשפה וגם קלטה נפשי, שלא כל זוג מצליח להקים את הבית שלו בירושלים עיר הקודש, וכל המשפחה באה לכבודכם לחגוג בשמחת האהבה שלכם, ולחגוג בשמחת ירושלים, שזה ממש שמחת ציון ובניה ובנותיה. ובעזרת השם, שיהיו לכם חיים נפלאים, ארוכים, טובים, ברוכים, שיהיו מלאים בשמחה בחצרות בית השם, במקום היפה הזה, ועוד נתרוצץ הרבה ביחד בתוך שמחות רבות, וטוב להיות פה ביחד עם המשפחות האהובות שלכם, ולאחל לכם את כל הברכות שבעולם כולו. שבת שלום ובשעה טובה ונפלאה לקלות האהובות שלנו בחצרות בית השם. אני רוצה גם להודות לחצרות בית השם, במובן של המקום הזה. זאת שבת הודיה גם לקלות, וזאת שבת הודיה גם למקום הזה, שבמקום הזה אנחנו התפללנו לאורך הרבה מאוד שנים. אנחנו בעצם חיפשנו הרבה זמן מקום להיות בו, וזה מקום נדיר שהמנהלת באה והיא אמרה, אני רוצה שתבואו אלינו, והביאה אותנו לדבר עם ההורים, והביאה אותנו להיות בבית הספר, ואמרה, אני רוצה שפה בקהילת בית הספר היסודי הממלכתי הזה, פה אני רוצה בחצרות הללו שתהיו. והיא לא ידעה ואנחנו לא ידענו שנהיה פה בתקופת הקורונה, וממש יצאנו לחצר עצמה. בהתחלה פתחנו דלת גדולה אל החצר, ואחר כך פשוט יצאנו אל החצר, אל חצרות בית השם, ונחשפנו וקלינו אחד לשני. לפעמים היינו בחצר 10 אנשים כי אסור היה יותר עם מסכות, לפעמים ישבנו כמו במסיבת פיג'מות עם שמחות, והתגעגענו כל כך, ולאט לאט חזרנו לחצר יותר ויותר, ולאט לאט חזרנו לכאן עם דלת פתוחה, עד שבסוף אפילו יכולנו לסגור את הדלת ולשבת כאן. ואני רוצה להודות לרצפה שהחזיקה אותנו, ונתנה לנו, ולקירות המופלאים האלה ששמעו את הקולות שלנו. אני רוצה להודות לילדים של בית הספר הזה שהרגשתי אותם איתנו, ולמורות ולמורים ולהורים. אני רוצה כל כך להודות למנהלת דנה ולכל הצוות, דנה בחוץ לארץ, והיא ממש מסרה כמה היא מאושרת ושאנחנו היינו פה, וכמה היא מתפללת שיהיה לנו טוב, וכמה היא מתפללת שנחזור. ואני רוצה להגיד שזאת זכות מאוד מאוד גדולה להיות עם מנהלת מופלאה כל כך ועם צוות יקר כל כך, ואני חושבת שהתפילות שלנו קיבלו מהם השראה וברכה, והם עזרו לנו להתפלל בחצרות בית השם. אז תודה לחצרות האלה. אני רוצה להודות גם לעוד סוגים של חצרות. חצרות זה גם להתרחב. ואני רוצה להודות לרב חנן היקר כל כך, כל כך, שליווה אותנו לאורך כל תקופת החורף. שאתם לא יודעים כמה פסיעות קודש הוא עשה כדי להגיע אלינו. ואני ממש מרגישה שהרחבת אותנו. ועשית אותנו חצר. לפעמים ממקום צר יוצאים החוצה אל החצר. ואני רוצה לקוות שאנחנו עוד נעשה ביחד. ולהודות על כל הטוב הגדול הזה,
ולא הצלחנו להחליט איזה מתנה להביא, ואני מקווה שהמתנה היא שתמיד נתפלל ביחד, תמיד נרגיש שאנחנו מתפללים ביחד. ותודה מכל הלב לך ולמשפחה היקרה ולכולם. זה ממש אף פעם לא בן אדם אחד, זה כל המשפחה, ותודה מאוד מאוד גדולה. ואני רוצה גם להודות מאוד לחצרות בית השם במובן הזה, שכולנו עומדים בחצרות האביב, על פתח האביב, ולומר תודה לעצים, ולומר תודה לציפורים, ולומר תודה שהגענו לחצרות בית השם לעמוד על סף המקום הזה, ולהודות על הטוב הזה. גם ציפור מצאה בית ודרור קנה. ואני גם רוצה להודות לרחובות, לחצרות, שעברו תקופה לא קלה, של המון המון צעקות, של המון דאגות. אני מקווה שאנחנו נצליח לצאת אליהם החוצה, ולעשות גם ציפור מצאה בית ודרור קנה, שאנחנו ממש נביא אל הרחובות ריפוי, ולאט לאט נביא זה אל זה בעזרת השם, מנגינות של רפואה, מנגינות של תקווה ואביב, והתחדשות וברכה. אני רוצה לומר ברוכים הבאים לאנשים מאוד מאוד אהובים. אני רוצה לומר ברוכים הבאים למרק וגלוריה היקרים והאהובים, שכל פעם שאתם כאן אני ממש מרגישה בית השם. זו שמחה כל כך גדולה, וגם הילדים והנכדים מגיעים, וזה עוד יותר חצרות בית השם. וזו שמחה גדולה, ושתהנו פה ושנזכה להתפלל הרבה ביחד. ואני גם רוצה לומר מזל טוב ויום הולדת שמח לכל כך הרבה אנשים שנולדו בזמן הזה. לרוני כץ, ולאדם מרגוליס, ולנחום שיף, ולפיליפ פיטרס, ולאמי סילבר, ולרוני רוט, ולדפנה קרטה שוורץ, ולמיכאל אסור, וחפתי ציון מוזס, וצופיה פויכט ונגר, ורחל יונה שלב. ולומר תודה שנולדתם בעולם. יש הזכות כל כך גדולה להכיר ולגדול ביחד, ובעזרת השם, בעזרת השם, שנעשה בעולם הזה חיים ארוכים וטובים וברוכים עד בלי די. ואני גם רוצה לומר תודה גדולה לדסי, שלפני התפילה עושה מעגלי הקשבה בתקופה הקשה הזו, ומובילה את כל עבודת השיחה והקשבה, ולומר כמה זה ממש עושה לנו חצרות בית השם. ותודה גדולה מאוד לזוהר טריקפון, הגבאית שלנו, ותודה לאלמה שעושה תפילות ילדים, ולאתרת שעושה אותה מחר. אני רוצה לומר תודה מיוחדת מאוד לכל מי ששלח לי הודעות ובא לבקר בשביתת הרעב. אני רוצה לומר לכם תודה. אני רוצה לומר שמאוד מאוד חשוב ומאוד דרוש ומאוד טעים לאכול. וחשוב חשוב לאכול, שאף אחד לא יקבל רעיונות, לא צריך לשבות. אני גם רוצה לומר שיותר קל לצום מאשר לחזור לאכול. זה לוקח זמן, ואני רוצה לומר תודה לכולם על הסבלנות. אני רוצה לומר תודה מיוחדת לנריה היקר שהיה פה בשבוע שעבר, ושהוביל בזמן שאני הייתי חלשה. אני ממש ממש מודה לך על החסד הזה. תודה רבה. אני רוצה ממש להודות לדוקטור דני דיין, שליווה את כל השובטים והשובטות רעב במאהל. הוא חבר קהילת ציון, ובימים מאוד מאוד עמוסים שלו כרופא, הוא ליווה אותנו, ואני ממש בהכרת תודה מאוד עמוקה לזה. אני רוצה לומר תודה לעם ישראל, שאכפת לו, ושיוצא החוצה כדי לבקש טוב לכולנו, גם כשזה קשה, אכפת לנו, וזה מה שחשוב. אני רוצה לומר תודה עמוקה על הדבר הזה. אני גם רוצה לומר תודה מאוד מאוד גדולה לפסח ולאביב, ולכל נדיבות הלב שבאה יחד עם זה, ולהזכיר לכולם שכולם מוזמנים להביא את החמץ שלהם עד יום ראשון לבית בן יהודה, ולתת אותו לפליטים שצריכים אותו, למוסלמים, לנוצרים שצריכים אותו, דברים סגורים שיכולים להועיל ולעזור לאחרים, וזה חלק משמחת החג. אני רוצה לומר תודה להיסטוריה ולזמן שחיברו את הרמדאן ואת פסחה ואת פסח, לעשות ביחד את החגים הללו, ואולי בעזרת השם זה יברך אותנו ביותר ברכות, ואולי בעזרת השם זה יביא לעולם יותר תקווה ויותר עדינות ויותר נועם, ויהי נועם השם אלוקנו עלינו בעזרת השם. אני רוצה להודות מאוד מאוד לכל מי שעושים שכנות טובה בעיר הזאת. אני רוצה לומר תודה למי שהיו באפטר השבוע, תודה מיוחדת לאיציק היקר על הארגון של האפטר המופלא הזה, ולנריה ולדנה ולהדס על כל הטוב שהיה בו, ולמכון הרטמן. אני רוצה להודות לאילנה ולאני על זה שאתן עומדות בשער ומזמינות את כולנו להצטרף ולתת מרים ומים בסיום האפטר לשכנים האהובים שהקרים שלנו. ואני גם רוצה לומר תודה שמותר לנו לנוח,
ולהזכיר שבפסח אנחנו ננוח, ואנחנו בעצם לא נהיה פה בשבועיים הקרובים, כדי שנוכל גם ללכת להתפלל במקומות אחרים, שזה חלק מלעלות לרגל, ואחר כך בעזרת השם בפרשת שמיני, בשבת מברכים לחודש אייר, אנחנו ניפגש לא פה, אלא במקום החדש בבית חינוך, וככה אנחנו ניפגש שם בחצר, כי אנחנו בחצרות בית השם, ומהחצר אנחנו ניכנס פנימה ונאמר גם ציפור מצאה בית בעזרת השם ודרור קלה, וניכנס לתוך המקום החדש, ואני מחכה מאוד מאוד להתברך בו ולהתפלל בו ביחד. אני רוצה לומר שהשבת הזאת המיוחדת, שהיא שבת קלות ושבת פרידה מהמשכן הזה, ושבת בתוך ימי רמדאן ופסחה, והיא רגע מיוחד בעולם שהוא קרוע מאוד, היא ממש השבת של מזמור פי דלת, מה ידידות משכנותיך, השם צבאות. נחשפה גם קלטה נפשי לחצרות השם. גם ציפור מצאה בית ודרור כן לה, אשרי יושבי ביתך, עוד יעלו חסל. אני חושבת שהשבת הזאת מזכירה לנו צו, את המצווה הגדולה, שכל אחד מאיתנו יכול לעשות לפני פסח. צו זה מלשון צוותא, מלמדים אותם בחכמים, מלשון יחד. היא מזכירה לנו שאנחנו צריכים לשאוף להיות ביחד גם כשקשה, ובמיוחד כשקשה. ואלה ימים קשים, זה ימים של צו. זה לא סתם ששבת צו, מכל השבתות, היא השבת שלפני פסח, וששבת הגדול היא השבת הזאת לפני. אני חושבת שהמצווה הכי חשובה בימים האלה היא המצווה של חודש ניסן, היא מצוות ברכת אילנות. חכמים מלמדים על המצווה הזאת, רבי יהודה אומר, שצריך לצאת בחודש הזה החוצה ולראות אילנות. וחכמים מקפידים ומלמדים, במיוחד חכמי המזרח הבן איש חי, שצריך לצאת ולראות שני אילנות, שניים ששונים זה מזה, לראות אותם ואז לברך עליהם. זאת המצווה שלנו בחודש הזה, וזה הנס. המצווה, צו, והנס לפני פסח של ניסן מלשון נס מלשון ניסן וניסן מלשון נס, זה לצאת החוצה ולראות אילנות, אנשים שנמצאים מהצד הזה ואנשים נמצאים מהצד הזה, אנשים שכאבו בצד הזה ואנשים שכאבו בצד הזה, לשים את הפוליטיקאים בצד ולהתרכז בנו, העם, החברה, ולחפש שני אילנות ולברך עליהם שבאנו להנות ולהנות בהם בני הבן. אני מזמינה את כולנו בשבת הזאת לקבל על עצמנו לצאת החוצה בימים האלה של ניסן ולחפש שתי קלות ושתי משפחות שונות שמתכנסות יחד ואנשים שונים שמתכנסים יחד ועם שמתכנס יחד ולברך על הנס של ניסן, כי אז אנחנו נצא ממצרים בזמן הזה כשנבין שאנחנו באנו לחיות פה ביחד וכשנהיה מוכנים לצאת משיעבוד ומעבדות לחירות, לחירות לבחור להיות ביחד במקום הזה. אנחנו לא נתראה בחודש שבשבועיים הבאים, ואני מאחלת לכולנו שנהיה בני חורים, שנהיה בנות חורים, ששום דבר לא ישכנע אותנו שהמקום הזה קרוע. העבודה שלנו היא להתחבר, ואנחנו מסוגלים ונועדנו להתחבר, ומחכים שני אילנות בחוץ שנברך עליהם, והאילנות האלה הם העם שלנו, הם החברה שלנו, הם אנחנו. זאת זכות מאוד גדולה לאחל לכולם שהחג הזה יביא ניסים ויביא לנו אביב ויביא לנו חירות ויביא לנו אילנות ויביא לנו ברכה עד בלידה. זאת זכות עוד יותר גדולה להזמין לכאן את הרב מורי, אבא של הילה, לברך את הילה ואדירה ולתת לכולנו ברכה בשבת המיוחדת הזאת, ומיד אחרי זה לשמוע את הילה מובילה את התפילה, תפילת ערבית לכבוד שמחת קלות, שמחת ציון בירושלים. בבקשה. תודה רבה, ברשות רבה. בשבת הקלות הזו שחוגגים לכבוד החתונה של הילה ואדירה, אני מעלה שאלה על נושא אהבה. אולי בעבר שמת לב והתרגשת כמוני כשהסתכלת באינטימיות בין זוג זקנים, ליטוף על יד מקומטת, נשיקה עדינה בין זוג לבן שיער. אני אתן שתי דוגמאות. לפני כשנה, אהבתי מבט וראיתי את אבי,
ברוך השם יחגוג את יום הולדתו ה-95, נוגע בגב ידה של אמי. באופן שעיד, אני חשבתי על 67 שנות נישואים ואהבה. זה נס, אני אומר. ולפני חודשיים, כשביקרתי את חמי וחמותי, נישואים 64 שנה, חמותי אמרה לבעלה, היא קורא לה ביג ארב, ביג ארווינג, ביג ארב, השם המיוחד שבו היא קוראת לבעלה, לתת לה נשיקה לשבת. ביג ארב הזדה שלנו שאנחנו אוהבים כל כך הרבה סובר מבעיות בריאות. אבל כשאשתו מתקרבת לנשיקה, הוא מזדקף. ושנות המחלה נושרות. מה יש באינטימיות של הורים וסבים שלנו שמרגש אותנו כל כך? תחושה שונה בהחלט מלראות את האינטימיות של צעירים. מדוע ליטוף על יד מקומטת או נשיקה למי שצריך ליישר את גופו כדי להתכוון גורם לנו להביט בפליאה? אז אני חושב, אוהבים קשישים, זוגות שבילו יחדיו חיים שלמים, שגופם נושא את השפעות ההזדקנות, יודעים שהליטוף והנשיקה של היום מיוחדים יותר מאלו של כל יום אחר. ויותר מזוגות צעירים, קשישים יודעים שמחר הוא לא ידוע. לכן לזוג קשישים כל ליטוף וכל נשיקה הם מעבר לערך. אין מספיק כסף בעולם שיכול להשתוות למגע של האהוב. לכן ליטוף, לכל ליטוף, לכל נשיקה יש סוג מיוחד של כוח משלה. אי אפשר להשוות את זה לשום דבר אחר. התורה הקדושה משקפת את אותו רעיון כאשר מדברים על קורבן התודה. פרשת צו מלמדת שיש לאכול את קורבן התודה ביום אחד, לא ליומיים. ההגבלה הזו בניגוד לקורבנות אחרים. אפשר להשאיר קורבן התודה לאכול ולאכול אותו למחרת. אחרי יום אחד, קורבן התודה מקולקל, בלתי ניתן לשימוש. מקובל אחד, מנחם רקנטי, מסביר זאת כך. אני מצטט. כי כל יום ויום יש לו כוח מיוחד הפועל בו, ולא יותירו אלו על אלו. ובהכין האדם בזה, כשבן אדם מכין, היום לצורך מחר הוא פיגול, מקולקל. זאת אומרת, לכל יום ויום יש את הכוח המיוחד שלו. יום אחד לא יכול לפלוש, להשיג גבול השני. ואם אנו מבלים את היום מרוכזים, ממוקדים, במחר, יש לדחות את המחשבות הללו כי הם מבוזבזים. לכן קורבן התודה שהוצע לאירוע מיוחד שיתרחש ביום אחד, בהתאם חייב להיאכל ביום אחד בלבד. את אותו רעיון, אני חושב, אנו לומדים מליטוף, מליטוף ומנשיקה של בני הזוג הקשישים. כל נגיעה היא מיוחדת וראויה להערכה. בגלל שהמחר לא ידוע, הליטוף הזה והנשיקה הזו הופכים למיוחדים. בשבת הקלות הזו, אני מקווה שאילה ואדירה ילמדו את הלקח הזה ותמיד יעריכו את אהבתן, אפילו מראשית נשואיהן. וכולנו אנחנו צריכים לקחת ללב שהדרך בה אנחנו אוהבים זה את זה, היום, חייבת להיות מלאה בתחושה שהרגע הזה, הליטוף הזה, הנשיקה הזו, הם מיוחדים ואולי לא יקרו שוב. כך נוכל למלא כל מעשה אהבה בהוראת התורה שלכל יום יש את הכוח והכוונה המיוחדים שלו. אז מזל טוב לבנותינו, הקלות שלנו, ושבת שלום לכולם. שבת שלום. שבת שלום.
אדוני, אוהב עמו ישראל.
ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל, ואמרו אמן. שבת שלום! שחרית בשעה 9:00!